נורמלית, ציפור, איפה את? ציפור. איך סבא להם ערב קריוקי שלו. די, נו, עוד פעם. צופית בפראג עם הבנות, נו. בא לי להקיע עליו. טוב, את לבשי זריז אבל, נו, חם עלייך רצח. איך היה אודישן? חרה. זה בקטנה, מה ששלח שלחנו. די, נו, ושימי משהו מתחת לבובה. שמע, אני באמת נשרפת בפנים. לא עברה כביסה שנה, זה דיזנטריה החרה הזה. צערי, את יכולה להישמע כמו לירז. טוב, אחד שהוא יסתובב פה, את לא רוצה שהוא יראה את החרומה. בסדר, אני לא עושה לו את זה משנה. צריך לשים לו מפית מתחת לפה שהוא מדבר איתי. אלק, מקודם הוא נכנס לסדר לי את הנק, אלק. חפש סיפות לרער לי לתחת. שלא קושירה, בואי, בואי, בואי. שיט. יאללה, ציפי, בואי! בוקר טוב ילדים,